אומרת נעמי שמר, אבל מי צריך ללכת כל כך רחוק? כשהמורות בבית הספר יושבות ומחכות. בכיתה א' למדנו לקרוא, ומסיבת הסידור לא איחרה לבוא. המורות טרחו וענו רבות, שההצגה והתנועות יהיו מושלמות. בכיתה ב' הגיעו עוד בנות חדשות. וכשקיבלנו את כיתה א' בעזרת המורות, הרגשנו ממש כמו גדולות. והודות למורותינו, כל הבנות החדשות התאקלמו. והנה התוצאה. בכיתה ג' למסיבת 18 עינינו היו נשואות. ואכן, המורות השקיעו בנו שעות. הרגשנו במסיבה ממש כמו גדולות, שסוף סוף את תפילת 18 אנו מתפללות. בכיתה ד' עברנו למבנה חדש, והמבנה הישן על ידינו ניטש. המבנה הזה היה ענק, וכל אחד לידו נראה מצומק. תודות למורותינו המחנכות שלנו יש, שבכל מרכאת המבנה החליטו אותנו לאייש. ובכיתה ה' את פנינו קיבלו המיצבים, גם באנגלית, הלכה ומדעים. אך המורות אותנו עודדו, ולעיתים קרובות אחרי הלימודים נשארו ולנו עזרו. ובכיתה ו' זה נושא קצת יותר מורכב. כמובן שחובה להתייחס לאולפנה, אבל גם חובה להתייחס לשוק פורים. יום התלמיד עבר בנעימים, כשאת שניהם הצלחנו יחד במורות תוך זמן קצר להרים. ולסיום, רצינו לומר כמה תודות למנהלת ולמורות שכאן עדיין לא מוזכרות, למורות המקצועיות שבנו ממש משקיעות, ולמורות האחראיות על הטיולים והפעילויות.